מה אתה חושב, מאיר? האם היהודיה רואה, כשהיא רואה אותך, מאיר נכנס לסלון שלה? אחלה גבר. אני יכול להציע ניסוח חדש? יאללה. מי הזמין חשמלאי? מה, זה בגלל שאני ספרדי? אתה לא ספרדי, אתה פרנק. זה לא אותו דבר? זה ממש לא אותו דבר. ספרדי זה קלאסה, ספרדי זה הנכד של הרב עובדיה, זה נין של איבן גבירול, זה בן אדם שהמשפחה שלו היו רבנים בחלב, יש להם כל הנכסים ברחביה. אתה פרנק, זה אחר לגמרי.